התחילה. שלום, אמא של מישה. היי רותי, מה שלומך? בסדר. הרבה זמן לא ראיתי אותך. גם אני, באמת. תודה שהזמנת. כן, זה מאוד חשוב שהזמנתי אותך היום. כי קודם כל אנחנו יודעים שמישה הוא ילד שהוא נבון מאוד. אני רואה שיש לו יכולות, אבל יחד עם זאת אני רואה שיש בעיה. זה מאוד מטריד אותי. אני רואה שהוא לא משתתף בשיעורים, הוא מפריע. אני רוצה לעזור לו. באמת, את יודעת רותי, הוא משגע אותי בבית. הוא לא רוצה לעשות שיעורי בית. הוא לא רוצה לקרוא אף פעם. הוא פשוט עצלן. לא, אין ילד עצלן. יש ילד שקשה לו. את צריכה להבין את זה. מה, את חושבת, את רוצה להגיד שהוא לא יכול? אני בטוחה שהוא יכול. צריך רק למצוא איך לעזור לו להביא את היכולות שלו. לפי דעתי פשוט הוא לא עושה מאמצים. אני למדתי מי שעושה מאמצים, הוא מצליח. הוא ממש מתייאש מאוד מהר. אז לכן אני מפחדת שישאירו אותו כיתה. תשמעי, זה לא ככה. משרד החינוך היום החליט שאנחנו עושים את הכל בכיתה עצמה, כדי שנמצא את הדרך לעזור לו, בתוך הכיתה עצמה. אבל איך זה קורה? מה עושים בכיתה? אנחנו צריכים להבין קודם כל במה הוא מתקשה, ולפי זה נוכל לדעת איך לעזור לו. מה, עכשיו צריך לפנות לפסיכולוג, פסיכיאטר, ואני חוששת שזה ישפיע לעתיד שלו. זה לא עניין של פסיכולוג, פסיכיאטר. במקרה הזה אנחנו צריכים ללכת למאבחן דידקטי, שהוא יבדוק אותו, יגיד לנו במה מישה חזק, במה מישה מתקשה, ובהתאם לזה הוא יגיד לנו מה אנחנו צריכים לעשות בכיתה בשביל לעזור לו. אוי, באמת את אומרת על זה ואני באמת נזכרת שגם אני בילדות הייתי מתקשה גם בלימודים ועשיתי המון שעות שיעורי בית ועזבתי וברחתי מהשיעורים של המתמטיקה במיוחד, אני זוכרת את זה. אבל מה זה תורשתי? כן, זה תורשי וזה כרוני וזה לא יעבור עם הזמן. צריכה להביא את זה בחשבון. אבל לא נורא. יש התאמות, בעזרתם הוא יצליח בחיים. אבל איזה התאמות יש? למשל, אם קשה לו לקרוא, אז יכתבו לנו שאנחנו צריכים להקריא לו את השאלון של המבחן, של העבודה שהוא צריך לעשות. אז אני יודע שלמי שאני יושבת איתו, אני צריכה להקריא לו. אם למשל קשה לו לכתוב, קשה לו לבטא את מה שהוא רוצה להגיד על הדף, אז אני צריכה פשוט לעזור לו להוציא את זה. שיכתוב. מבינה? אוקיי, אז בעצם הבנתי את העניין, אני מאוד מעוניינת. תתני לי מספר טלפון בבקשה. בבקשה, אני אתן לך מספר. תודה רבה. הוא מתחמק מלמידה, הוא מתחמק מעבודה. לא רוצה לכתוב ולא רוצה לקרוא. קשה לו. Он увиливает от учебы. Он увиливает от работы. Он не хочет писать, он не хочет читать, ему трудно. אז תנו לו לדבר, אז תנו לו לספר, תעודדו אותו לומר מהו הדבר. Дайте ему сказать, помогите ему выразить, поощряйте его объяснить, кто он такой. אל תרפו מהסיפור שהכל יהיה ברור. שימו לב לסימנים, הם ייתנו את הכיוונים. Помогите понять причину, разобраться, что и как. Посмотрите на ребенка и услышьте его.